לאן אנחנו הולכים, גורמי? אנחנו הולכים לחדר העבודה שלי, שבו נמצאת המנורה. כמה סמלי שאחרי יותר מ-84 שנים, המנורה הזאת חזרה למשפחת פלטר, וכמה מרגש האופן שבו היא נמצאה ונמסרה לגורי, בנו של קורט, שהוריו, רפאל ואלמה, נרצחו בידי הנאצים. אתה שומר עליה? חייב לשמור עליה. יותר מדי יקרה. לגורי שני אחים, אלדד ורפי, שלושתם טייסים לשעבר בחיל האוויר. עכשיו המנורה חזרה למשפחה, וכך התחיל הסיפור. כשאני מקבל טלפון מגרמניה, ומספרים לי שבית ששייך היה למשפחתי, יש עליו עכשיו כתבות ותחקירים, ומתגלים כל מיני דברים, ומנסים ללחוץ לכיוון של שימור הבית, שהוא היה בית באוהאוס, ברשות סבא וסבתא שלי. העיתונאיות קורינה ברגהם וקטרין פולמן, מהעיתון אוסנברוקר, הן שחשפו את הסיפור. זה החל כשקורינה תהילה עם ביתה במרכז העיר. היא ראתה פתאום בית שהוא מוזנח לגמרי, עם גרפיטי על הקירות, עם שמשות מנופצות, והיא התחילה להתעניין מה זה הבית הזה. ברגע שנודע השם, פלטאוור, היה ברור שזה שם של יהודים, וחיפשו את כל הקשרים של פלטאוור, ויש ארכיונים בעירייה, ויש את השם, ובעקבות זה התחילה לחפש מי זה הפלטאוור שקשור למשפחה הזאת של הבית. גורי לא היסס, מיד לאחר שנודע לו הדבר, טס לגרמניה עם רעייתו אביבה, לעיר אוסנברוק, לראות במו עיניו את הבית של סבו וסבתו, הבית שבו גדל אביו. הגענו וקיבלה אותנו העיתונאית שעשה את התחקיר על הבית, וליוותה אותנו אל הבית, וככל שהתקרבנו לבית, ובעיקר כשראיתי את אבני הזיכרון, אני גם עכשיו אני מתרגש בזה. זה פשוט קשה להאמין מה שהבית הזה עושה לנו. ככה זה היום. אוקיי. ככה זה היום. זה פשוט קשה להאמין, תראה, דברים זרוקים, לא מסודרים. כמה זמן עומד ככה בית? כ-20 שנה. The current owner of the house is an old woman who lives nearby in a city of Osnabrück. She is very old and we always try to reach her to talk to her about the house, but she declined every question. She didn't answer the phone, she didn't answer the call, she didn't answer her mail. She really, I think this woman is living in her own space, in her own head, in her own little world, and is absolutely not interested in anything about the house. הם מנסים להגיע למצב שהבית הזה יישמר, או כמוזיאון ליהדות המקומית, או כמשהו מקביל לזה, אבל שיישמר להרבה דורות. משפחת פלטאוור הייתה משפחה עמידה מאוד, עמוד התווך של הקהילה היהודית באוסנברוק. סבא וסבתא שלי היו סוחרים עשירים, עמידים, עם רכוש ענק של כלבו ענקי במרכז העיר. הם היו מהצמרת של עשירי העיר אוסנברוק. כאשר הנאצים עלו לשלטון בגרמניה, החלו התנכלויות ליהודים. קורט, אביו של גורי, היה קורבן לאלימות אנטישמית. כל החיים שלהם התחילו להשתנות ברגע שהיטלר עלה לשלטון בשנת 33. באותה שנה גם אבי נתפס פעם אחת על ידי נאצים והכניסו בו מכות רצח שהוא כמעט נפטר. בן כמה הוא היה? 22. ואז למעשה הוא החליט שהוא עולה ארצה. סבתא וסבא נשארו שמה כי הם אמרו בנו לא יגעו, אנחנו כבר זקנים, אנחנו כבר מבוגרים, אנחנו מעורים בקהילה פה. זה לא יגיע לידי זה שיגעו בנו. קורט, אביו של גורי, התיישב בקיבוץ גבעת ברנר. הוריו נשארו בגרמניה. אבי התחתן, ואז סבא וסבתא, והאח השני של אבי, באו לחתונה. סבא רפאל, אמא לאה, סבתא אלמה, אבא קורט ודוד הנס. לא התאים להם הקיבוץ. הם החליטו שהם לא נשארים ואין שום סיכוי והם חוזרים לגרמניה. הסבא והסבתא של גורי מכרו את הבית המפואר שלהם לאחר ליל הבדולח בעקבות צו של הנאצים שחייב את היהודים למכור את כל רכושם לגרמנים. היות והגבולות נסגרו ב-39-40 ואי אפשר לצאת ומלחמה פרצה, אז הם פשוט הלכו ממקום למקום שהם היו יכולים לחיות בו בתוך העיר, איפה שעוד הסכימו להלין אותם.
ובשלב מסוים כל היהודים נאלצו להתייצב ונלקחו ברכבות לאושוויץ. רפאל ואלמה נספו באושוויץ, כמו רבים מבני משפחתם, ששמם מופיע בעץ המשפחתי שגורי מראה לי כאן. פה אנחנו רואים את רפאל, הסבא שלי, עם כל המשפחה של אחרי זה. רבים מהם בעצם נספו בשואה? רבים נספו בשואה, כן. לפני כארבעה חודשים, זמן קצר לאחר ששבו מהביקור באוסנברוק, בבית הנטוש של הסבא והסבתא, מקבל גורי מסר מפתיע. מקבלים הודעה שאישה שיש לה ביד מנורה שהיא קיבלה כמתנה מאבי, כשהוא עזב את גרמניה, רוצה לשלוח לנו את המנורה, כי היא חושבת שזה מאוד יקר לנו והרבה יותר חשוב, מה שהיא אצלה, מונח אצלה במשפחה עשרות שנים. גורי ואביו שוב לא היססו, חזרו לאוסנברוק, לפגוש את מי ששמרה כל השנים על המנורה שהעניק קורט, אביו של גורי, למשפחתה. I would like to give you the menorah back, as it is, well, it is your inheritance really, it's your roots. And I think that would be in the same, well, a kind of a gesture that which my grandfather would have done to. זאת הייתה חוויה מטלטלת. כל שני הביקורים באוסנברוק, מהרגע שהגענו לשם לראשונה ועד הרגע שעזבנו, זה הייתה מין תפנית בחיים שלנו לכיוון אחר. יש לנו עכשיו עוד מזכרת חשובה, חשובה, חשובה מאוד, שהצטרפה למשפחה, וזה באמת יהיה שמור כמו שצריך. ערב יום השואה, עשרות שנים אחרי, הסיפורים המרגשים והעצובים לא נגמרים, וכמו תמיד, רק מפתיעים.